אני רוצה לומר מילה אחת על התנועה כפי שאני תופס אותה, כי זה בהחלט נושא שגם היה בדיון גלוי כאן, וגם the back of the mind, שחלק מהאנשים חשובים על העניין הזה. איזה מין תנועה אנחנו כאשר כאן מייצגים אנשים, זרמים שונים וכן הלאה? אני תופס את התנועה הזאת, זה עוד לא עלה היום, ואני קצת מהסס לומר את זה, אבל אני תופס את התנועה הזאת כמעין, אולי זה נשמע יומרני, כמעין תנועת על בעין, כמעין תנועה מאגדת, תנועה של תנועות, תנועה שמאפשרת תנועות שונות. ולכן אני נזהר כמפני אש, מפני תוכן קונקרטי של התנועה. אני חושב שהתוכן הקונקרטי הוא התכוונות. אני חושב שהתוכן הקונקרטי הוא וקטור. התנועה שלנו סובבת סביב וקטור. היא סובבת סביב ציר. במקרה זה ציר אנכי. ציר אנכי. היא סובבת סביב עוצמות מסוימות. היא לא עוסקת בתוכן, משום שהתוכן משתנה בינך לבינך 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 לבינך. כל אחד מביא איתו את הניסיון שלו, את התעצות שלו, את הקונספט שלו וכיוצא בזה. התנועה שלנו במובן הזה היא תנועה שמתלכדת סביב כיוון מסוים. ואם אני בא לבית ספר מחר בתוך הפעילות התנועתית ואני מנסה להשפיע על מנהל בית הספר ועל צוות המורים ואולי גם על תלמידים בולטים בבית הספר לעסוק בשאלות האלה, אני אומר להם מיד, לכו בדרככם זה והצליחו, לך בדרכך זה, לך, מי אני? למה אני צריך להתערב בענייני התוכן? הדינמיקה המסוימת של בית הספר וההרכב הפרסונלי המסוים של בית הספר הוא זה שייצר את התוכן ואת הפרויקט ואת הדרך ואת הטכניקה ואת הפרקטיקה וכל מה שאתם אומרים. במובן הזה התנועה שלנו היא תנועה של תנועות, של זרמים רוחניים, אידאים, רעיוניים, פילוסופיים, you name it, וגם כאן יש אלטרנטיבות למילים, וסובבת סביב ההתכוונות. ככה אני תופס את העניין.